טוב, בואו אותי לעשות בלוק טיפוח. קודם כל נוריד את המשקפיים. יופי, עם הדבר הזה שהוא טוב לפנים, הוא מנקה את כל הפנים. קודם כל, אני שמה מים, טיפה. מקבץ את הכל וטורף כמה יוצא. עכשיו אני שמה סבון. אני שמה סבון בזה, כי זה חייב סבון, ואז אני שמה את זה בפנים. ככה. עכשיו